אני מזמין את ראש הממשלה מר אהוד אולמרט ואת קנצלר גרמניה דוקטור אנגלה מרקל לחתום על הצהרה משותפת המסכמת את ביקור הקנצלר ואת הסוגיות המשותפות שעלו במהלך המפגשים הבילטרליים. Israel and Germany upgraded their ties Monday, approving a number of joint projects that were signed in a historic joint cabinet meeting attended by both Israeli and German ministers. The session marked the first time cabinets from both countries met for joint consultations and the first time German cabinet ministers have conducted a joint session outside Europe. יוצא דופן ואולי חסר תקדים בהיסטוריה הפוליטית של מדינת ישראל. בפעם הראשונה ישבה משלחת של שמונה שרים לראשות הקנצלר הגרמניה בחדר ישיבות הממשלה, והיא דנה עם משלחת מקבילה של ממשלת ישראל בסדרה ארוכה של נושאים שמשקפים שיתוף פעולה בקנה מידה שלא היה כמוהו בין שתי המדינות. כשמדובר ביחסים שבין מדינת ישראל לבין גרמניה, זה משהו בעל תוכן, משמעות וסמליות עמוקים לאין שיעור. מה שחשוב הוא שאיננו שוכחים דבר, אבל גם איננו מוותרים על הסיכוי ועל החובה לפעול ביחד כדי להבטיח לעמנו ולאזורנו ולעולם כולו עתיד טוב יותר של ביטחון, של פיוס, של סובלנות ושל שלום. דיברנו ארוכות על הנחישות של ממשלת ישראל להמשיך את המאבק נגד הטרור הפלסטיני, במיוחד זה הפוגע באזרחים חפים מפשע בדרום הארץ ובאזורים אחרים, והבהרנו שמדינת ישראל לא תהסס להמשיך ולהקות בטרוריסטים הללו כדי להביא, לממש את החובה המוטלת עליה, להגן על אזרחיה. דיברנו גם על היבטים אחרים של הזירה המקומית, ועסקנו כמובן ארוכות בעמדה המשותפת שיש לגרמניה ולישראל במאמץ להביא למניעת התחמשותה הגרעינית של איראן. The German Chancellor reiterated Germany's commitment to Israel's safety and security. Obviously, said Merkel, the situation makes negotiations with the Palestinians difficult. The rocket fire of southern Israel and the continual building in settlements makes the process much harder, she said. Und ich möchte mich im Namen unserer